אז זוכרים כמו שהבטחתי לכם שבוע שעבר שהולכים לעשות סרטון מטורף על סרטון מטורף, אז התחלנו. טוב, אז אתם יודעים, כאילו עכשיו נראה לי יש איזה 30-35 מעלות רשום בערך, ואל תשכחו כובע ומים, שזה הכי פשוט. כובע ומים. טוב, אז בתכלס לא באנו רק לצלם, באנו גם לתת אימון, להרים לכם קצת המוטיבציה לסופש. ויאללה, נתחיל.